שמחזיקות את התקרה, ועשינו תפסנות, וביניהם עם משאבה הם זה חרסית וחול. כל הקירות האלה, זה עשינו בשביל המסה הטרמית. כן. בעצם הבית בנוי, אני לא מדבר עכשיו על האבן. כן. זה כל שאר הבית, שזה כל הקומה למעלה. כן. הקירות החיצוניים זה הם, קרית. הקירות הפנימיים זה אדמה. אנחנו בצורה הזאת מקבלים השילוב הזה של בידוד מאוד טוב עם מסה טרמית, זה מה שעושה. אני חושב שעצם הריצוף הזה, המסה של הריצוף, פותר לכם את הבית. כן, אבל למעלה, כן, אבל אנחנו גם רוצים, כל הקירות פנים הם מאוד כבדים, הם כזה 2 טון לקוב.